אמר רבי יוסי ברבי חנינה, לא ניתנה תורה אלא למשה ולזרעו. משה נהג בה טובת עין ונתנה לישראל, ועליו הכתוב אומר טוב עין הוא יבורך. אלא פלפולה באלמה להבין דבר מתוך דבר הוא שניתן למשה ונהג בה טובת עין ונתנה לישראל. אמר רבי יהושע בן לוי, בשעה שירד משה מלפני הקדוש ברוך הוא, בא שטן ואמר לפניו, ריבונו של עולם, תורה היכן היא? אמר לו, נתתיה לארץ. הלך אצל ארץ, אמר לה, תורה היכן היא? הלך אצל הים, הלך אצל תאום, כולם ענו לו שאינה אצלם. חזר ואמר לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, חיפשתי בכל הארץ ולא מצאתיה. אמר לו, לך אצל בן אמרם. הלך אצל משה, אמר לו, תורה שנתן לך הקדוש ברוך הוא היכן היא? אמר לו, וכי מי אני שנתן לי הקדוש ברוך הוא תורה? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, בדי אתה? אמר לפניו, ריבונו של עולם, חמדה גנוזה יש לך שאתה משתעשע עמה בכל יום, ואני אחזיק טובה לעצמי? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, הועיל ומיעט את עצמך, תיקרא על שמך שנאמר, זכרו תורת משה עבדי. אמר רב יהודה מר שמואל, כל האשכולות, איש שהכל בו, תלמידי חכמים, שעמדו להן לישראל ממות משה, עד שמת יוסף בן יועזר, הנשיא הראשון מחכמי הזוגות, היו לומדים תורה כמשה רבנו. מכאן ואילך לא היו לומדים תורה כמשה רבנו. כשהשביע משה את ישראל על קיום התורה אמר להם דעו שלא על דעתכם אני משביע אתכם אלא על דעת המקום ועל דעתי, ומכיוון שהיא על דעת רבים דעת המקום ודעתי לא ניתן להפירה. משה כתב ספרו ספר התורה ופרשת בלעם וספר איוב. דוד כתב ספר תהילים על ידי 10 זקנים ועל ידי אברהם ועל ידי משה. ודיבר השם אל משה פנים אל פנים, כאשר ידבר איש אל רעהו, אמר רבי יצחק, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, אני ואתה נסביר פנים בהלכה לבאים ללמוד. ויש שומרים, כך אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, כשם שאני הסברתי לך פנים, כך אתה הסבר פנים לישראל. משה, עד שלא זכה לתורה, כתיב בו, לא איש דברים אנוכי. כיוון שזכה לתורה, נתרפא לשונו והתחיל לדבר דברים. מניין, ממה שקרינו בעניין, אלה הדברים אשר דיבר משה. ויתן אל משה, כחלותו לדבר איתו בהר סיני, שני לוחות, העדות, לוחות אבן, כתובים באצבע אלוהים. אמר רבי שמעון בן לקיש, מהו לדבר איתו? משל לתלמיד שמלמדו רבו תורה, עד שלא לימדו היה הרב אומר והוא עונה אחריו, מי שלימד אותו אומר לו רבו בוא ונאמר אני ואתה. כך כשעלה משה לשמיים התחיל לומר אחר בוראו התורה, כשלמדה אמר בוא ונאמרה אני ואתה, הווה לדבר איתו. אמר רבי יוחנן, בתחילה היה משה למד תורה ומשככה, עד שניתנה לו במתנה, שנאמר, ויתן אל משה כחלותו לדבר איתו. אמר רבי אבאו, כל 40 יום שעשה משה למעלה, היה לומד ושוכח. אמר לו, ריבון העולם, יש לי 40 יום, ואיני יודע דבר. מה עשה הקדוש ברוך הוא? משהשלים 40 יום, נתן לו הקדוש ברוך הוא את התורה מתנה, שנאמר, ויתן אל משה, וכי כל התורה למד משה, והרי כתוב בה, אורכה מארץ מידה, ורחבה מניים, ול-40 יום למדה משה, אלא כללים למדו הקדוש ברוך הוא למשה, כחלותו לדבר איתו. ויאמר אדוני אל משה, כתב לך את הדברים האלה, כי על פי הדברים האלה, כתב לך, בזכותך אני נותן להם את התורה. אמר רבי שמעון בן חלפתא, הוא שמשה אומר להן לישראל, ויכתוב על הלוחות כמכתב הראשון, ויתנם השם אליי.
לי נתנם, ואני נהגתי עמכם עין טובה ונתתי אותה לכם, וכך נאמר כתב לך בזכותך. אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, כל התורה שנתת לי היא, וידבר השם אל משה, דבר אל בני ישראל, צו את בני ישראל, אמור אל בני ישראל, אם הם קלים, מה אני עושה בתורתך? לכך אמר, ואם עין מכן אינה מספריך, כשרק הקדוש ברוך הוא שנתן נפשו עליהם אמר, בשבילך אני נותן להם את התורה, שנאמר כתב לך את הדברים האלה. התחילו מלאכי השרת אומרים לפני הקדוש ברוך הוא, אתה נותן רשות למשה שיכתוב מה שהוא מבקש? שיאמר לישראל, אני נתתי לכם את התורה, אני הוא שכתבתי ונתתי לכם? אמר להם הקדוש ברוך הוא, חס ושלום שמשה עושה את הדבר הזה, ואפילו עושה נאמן, הוא שנאמר, לא כן עבדי משה, בכל ביתי נאמן הוא. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.